כל המטמאין באוהל שנחלקו והכניסן לתוך הבית, רבי דוסא בן הרכינס מטהר, וחכמים מטמאים. כיצד? הנוגע בכשני חצאי זיתים מן הנבלה, או נוסען, ובאמת הנוגע בחצי זית ומעיל על כחצי זית, או נוגע בכחצי זית וכחצי זית מעיל עליו, מעיל על כשני חצאי זיתים, מעיל על כחצי זית וכחצי זית מעיל עליו, רבי דוסא בן הרכינס מתאר, וחכמים מטמאין. אבל הנוגע בכחצי זית בדבר אחר מעיל עליו, ועל כחצי זית, או מעיל על כחצי זית בדבר אחר מעיל עליו, ועל כחצי זית טהור. אמר רבי מאיר, אף בזה רבי דוסא בן הרכינס מטהר, וחכמים מטמאין. הכל טמא חוץ מן המגע עם המסע, והמסע עם האוהל. זה הכלל, כל שהוא משם אחד טמא, משני שמות טהור. אומרת המשנה הקדושה, כל המטמאין באוהל, זאת אומרת, כל האלה שנאמרים בהתחלת פרק ב', כל אלו שמטמאין שם באוהל, כל אלו שנאמר שם, שנחלקו, כלומר שיעוריהן לחצאין, כן, אמרנו באיזה שיעור הם נטמאים, והשיעור הזה נחלק. כן, זה כזית, זה כסעורה, זה כסעורה, דם ברביעית, נחלקו לחצי. והוא הכניס אותן לתוך הבית. רבי דוסא בן הרכינס מטהר. זאת אומרת, הוא הכניסן כשהן מחולקים. לתוך הבית דנו לתוך אוהל אחד, זה הכוונה. רבי דוסא בן הרכינס מטהר, שסבר לא מצטרפה לכשיעור. חכמים, לעומת זאת, מטמאינו. כיצד הנוגע בכשני חצאי זיתים, מן הנבלה, או נוסען, ובמת הנוגע בכחצי זית, ומעיל עליו על כחצי זית, כן? הנוגע בכשני חצאי זיתים מן הנבלה. פתח באוהל, הוא מפרש בנבלה, לומר לך שכמו שאיך שסובר רבי דוסא שמצטרפים לטומאת אוהל, כך גם הוא סובר שאין מצטרפים לטומאת מגע ומסע בין באמת בין בנבלה. הנוגע בכחצי זית ומעיל על כחצי זית, שהמעיל על המת טמא כאילו היה עם המת באוהל. ובגמרא בפרק האור והרוטב, מוקי הנח מעיל דרשה בתומעה רצוצה, שאין בין התומעה ובין האוהל פותח תפח, ומשום כך חכמים מטמאין. פה מדובר במצב שבאוהל אין פתח בגודל של תפח, ולכן חכמים מטמאין שהיא מחשיבה את כל זה כנגיעה אחת. אבל בספר דאמר, אבל הנוגע בכחצי זית לדבר אחר מעיל עליו, שמודים חכמים שטהור, שמדובר כשיש פותח תפח בין הטומאה ובין האוהל, שבזה מודים חכמים שאין מצטרפים, שנגיעה ואוהל שני שמות הן, וכל שהן משני שמות אין מצטרפים. ורבי דוסא סבר שאפילו בטומאה רצוצה
אין מצטרפין ואפילו למגע ומגע, ואין הלכה כרבי דוסה. אמר רבי מאיר, אף בזו רבי דוסה מתאר וחכמים מתאמים, רבי מאיר חולק על תנא קמא, שזה חכמים, שאמר שכשיש פותח תפח בין הטומאה ואוהל, מודים חכמים שטהור ואין מצטרפין, ואמר הוא שאף בזו חולקים חכמים על רבי דוסה ואומרים שנגיעה ואוהל חד שמעו, ולכך מצטרפים לכשיעור ומתמעין, ואין הלכה כרבי מאיר. כאן רבי מאיר מסביר אחרת לפי שיטתו את מחלוקת חכמים ורבי דוסה. חוץ מן המגע עם המסע, כגון שנגע בכחצי זית והסית חצי זית, והמסע עם האוהל שהסית חצי זית והעיל על חצי זית, משם אחד, כגון מגע ומסע, כגון מגע ומגע, מסע ומסע, אוהל ואוהל. כלומר, המשנה הקדושה אומרת, זה הכלל, כל שהוא משם אחד תמה, משני שמו טהור. מה זה משם אחד? זאת אומרת שאם מגע ומגע, מסע ומסע, אוהל ואוהל. משנה ב', מלוא תרווד רכב שנתפזר בתוך הבית, כן, שאמרנו הרי שזה שיעור של כף, שזה מלוא חופניים, שהוא הכמות הזאת היא התפזרה בתוך הבית, הבית תמה. ורבי שמעון מתאר רביעית דם שנבלעה בתוך הבית, הבית האור, נבלעה בקסות, בבגד, אם מתקבסת ויוצא ממנה רביעית דם, תמאה, ואם לאו, תאורה, שכל הבלוע שאינו יכול לצאת, טהור. כן? מלוא תרווד רכב שהוא מטמא באוהל, שנתפזר לתוך הבית ונתפזר ונתערב בו אפר כלשהו, כן? תמה, לדעת חכמים. ורבי שמעון מתאר שסבר שסופו כתחילתו. מה תחילתו? אם נקבר המת בתחריכים ובארון של עץ אין לו רכב, דבעינן שלא יהיה דבר נגלל עמו, אף סופו לאחר שנעשה רכב, אם נתערב עמו דבר אחר, אינו מתמה. כן, שאם יצא דם עם המת והוא נקבר עם תחריכים או בארון של עץ, אין בו רכב. ואף סופו לאחר שנעשה רכב, ריקבון, ואם נתערב עם הוא דבר אחר, אינו מתמה. ואין הלכה כרבי שמעון. אם מתקבסת הכסות ויוצא ממנה רביעית דם, וכיצד משארין אותה, מביא מים במידה ומחפשה בהן, הוא מביא מים אחרים כמידתן, ונותן בהן רביעית דם, אם היה מראהן שווה, הרי שוו בתומעה, ואם לאו, תאורה. אם היה להם אותו מראה, זאת אומרת, ככה, הרי איך אתה יכול לשער, יוצא ממנה רביעית דם, איך אתה יודע כמה יצא? לפי הבדיקה הזאת שאתה מביא, כערה אחרת, שופר שם רביעית דם, אם אתה רואה את מה שיצא מן הבגד בתוך הכלי ויש לו אותו צבע כמו הכלי שהביאו מים ושפכו לשם רביעית דם, אתה רואה שזה אותו הצבע, אז אתה יודע שבאמת נשפכה לכאן רביעית והוא מתמה. שני הגימל, נשפך באוויר, אם היה מקומו כתרפרס, ואיל על מקצתו טהור, היה אש בורן או שקרש טמא, נשפך על האסקופה והיא כתרפרס, בין מבפנים בין מבחוץ, והבית מעיל עליו טהור, היה אש בורן או שקרש טמא. כל שבמת טמא חוץ מן השיניים והשיער והציפורן,
ובשעת חיבורו הכל תמה. נשפך באוויר בתוך הבית, אם היה מקומו כתפרס והעיל על מקצתו טהור, אם היה המקום שנשפך בו האדם היה מדרון, כתפרס ומדרון, כן, והעיל על מקצתו טהור, והעיל אדם על מקצתו האדם בגובה שלו, הוא עשה עליו אוהל על מקצתו טהור. היה אשבורן או שקרש תמה. מה זה אשבורן? מקום המכונס כמו בתוך גומה. או שקרש אדם, ואפילו שהוא נמצא במקום מדרון, שאז היית אומר שהכל לזה, אבל כאן הוא לא נוזל כל אדם, הוא לא הולך אלא הוא נקרש, ולכן הכל נשאר כמו בשלולית אחת. וחיבור ותמה, ואפילו העיל על קצתו. נשפך על האסקופה, והיא כתפרס, בין מבפנים, בין מבחוץ, והבית מעיל עליו טהור. נשפך על האסקופה, כגון אצטבה, שלפני פתח הבית, ויש שם מדרון, בין מבפנים, שמושפע לצד פנים, בין מבחוץ, שמושפע לצד חוץ, והבית מעיל על מקצתו, טהור כל מה שבבית מטומאת אוהל, אף על פי שסופו של דם לירד לפנים, שאינו חיבור. כל שבמת טמא, חוץ מן השיניים והשיער והציפורן, כלומר, שכתוב, בספר במדבר ביוטט בעצם, מה עצם שנברא אימו ואין גזעו מחליף, אף כל שנברא אימו ואין גזעו מחליף, יצאו שיניים שלא נבראו אימו, יצאו שיער וציפורן שגזען מחליף. משנה ד', כיצד המת מבחוץ ושערו בפנים, הבית תמה. עצם שיש עליו כזית בשר, הכניס מקצתו מבפנים, והבית מעיל עליו תמה. שני עצמות, ועליהן שני חצאי זיתים בשר, הכניס מקצתם מבפנים, והבית מעיל עליהם תמה. היו תחובים בידי אדם, טהור, שאין חיבורי אדם, חיבור. כן, אומרת המשנה הקדושה, המת מבחוץ ושערו מבפנים, הבית תמה. מה זה תמה? כל מה שבתוכו תמה, שהרי מעיל על השיער המחובר למת. עצם שיש עליו כזית בשר, הקצית מקצתו מבפנים והבית מעיל עליו, תמה. עצם נחשב יד לבשר. שני עצמות ועליהן כשני חצאי זיתים, בשר, הכניס מקצתם מבפנים והבית מאהיל עליהן, תמה. היו תחובים בידי אדם, כלומר שלא היה הבשר מחובר לעצם מעיקרו, אלא אדם תחבו לשם כדרך שתוחבים הבשר בשיפוד, במצב כזה טהור. למה? שאין חיבורי אדם, חיבור. משנה ה', איזה הוא דם תבוסה? המת שיצא ממנו שמינית בחייו ושמינית במותו, דברי רבי עקיבא. רבי ישמעאל אומר רביעית בחייו ורביעית במותו. ניטל מזה ומזה רביעית. רבי אלעזר ברבי יהודה אומר, זה וזה כמיים, איזה הוא דם תבוסה, צלוב, שדמו שוטט, ונמצא תחתיו רביעית דם תמה. אבל המת, שדמו מנטף, ונמצא תחתיו רביעית דם טהור. רבי יהודה אומר, לא כי, אלא השוטט טהור והמנטף טמא.
איזהו דם תבוסה על המשנה של אה בפרק ב' מדובר ששנינו שם רביעי דם תבוסה תמה ומפרש כאן איזהו דם תבוסה. ויש מחלוקת, יש מחלוקת בין רבי עקיבא לרבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר שמינית בחייו, לקחו שמינית דם בחייו של המת, כן? יצא ממנו שמינית בחייו ושמינית במותו. זה כבר לרבי עקיבא דם תבוסה שמתמה. רבי ישמעאל אומר רביעית בחייו ורביעית במותו. שמינית בחייו ושמינית במותו מצטרפים לרביעית. לפי רבי עקיבא. ורבי ישמעאל שאומר רביעית בחייו ורביעית במותו שנתערבו וניטל מן התערובת רביעית. זהו דם תבוסה, אבל שמינית בחייו ושמינית במותו לא. אומרת המשנה הקדושה, רבי אלעזר ברבי יהודה אומר זה וזה כמיים. מה זאת אומרת? מי זה זה וזה? זה רבי עקיבא ורבי ישמעאל. כמיים, כלומר השיעורים של רבי עקיבא והשיעור של רבי ישמעאל זה כמו מים, אינו מתמים. וזהו דם תבוסה שתמה, צלוב שדמו שוטט, ויורד בלא הפסק, מפני שטיפה של מיטה מעורבת בו. אבן נוטף שיורד טיפה אחר טיפה, כמה כמה, בטיל וטהור. אבל המת שדמו מנטף ונמצא תחתיו רביעי דם טהור. רבי יהודה אומר לא כי, אלא השוטט טהור והמנטף טמא. רבי יהודה אומר לא כי, כלומר לא כן הדבר, אלא השוטט טהור, שאני אומר אותה טיפה שהנשמה תלויה בה, עמדה לה על גבי העץ שהוא תלוי בו, ואין בדם זה אותה טיפה אחרונה של מיטה. והמנטף טמא, ולא אומרים לנו כמה כמה בטל, שסבר רבי יהודה אין דם מבטל דם, והלכה כרבי עקיבא. משנה ו', כזית מן המת, פתחו בטפח, והמת פתחו בארבעה טפחים, להציל הטומאה על הפתחים, אבל להוציא הטומאה בפותח טפח, גדול מכזית כמת, רבי יוסי אומר, השדרה והגולגולת כמת. כזית מן המת בפתחו בטפח, המת בבית ולא פתחים הרבה. כל הכלים המונחים בחלל הפתחים תחת המשקוף של פתח מבחוץ, אף על פי שהפתחים נעולים ויש הפסק בין אוהל המת לאוהל הכלים, כולן תמאין שגזרו חכמים טומאה על המקום שהוא דרך יציאת טומאה, שסופו של מת לצאת דרך שם. וכשאין יודעים באיזה מקום יוציאו, כולן תמאים. ואם יש כזית מן המת בבית וחשב להוציאו בחלון שיש בו פותח טפח, מציל על כל הפתחים הנעולים, כיוון שיודע המקום שסופה של טומאה לצאת דרך שם. ואם הוא מת שלם וחשב להוציא דרך חלון שיש בו ארבעה, מציל על כל הפתחים הנעולים, שבשיעור ארבעה טפחים שיערו חכמים שראוי להוצאת המת. אבל להוציא את הטומאה בפותח טפח, אפילו מת שלם, טומאה יוצאה דרך חלון כל זמן שהוא פתוח, ומטמא הכלים שבבית שבצידו, אם יש בחלון פותח טפח. גדול מכזית כמת, דווקא כזית מצומצם פתחו בטפח, אבל יותר מכזית דינו כאילו היה מת שלם, ואין מציל על הפתחים הנעולים עד שיהיה בו ארבעה על ארבעה טפחים. רבי יוסי אומר, השדרה והגולגולת שבבית דינו כמת שלם, ואם חשב להוציאן דרך חלון, אין מציל על הפתחים הנעולים עד שיהיה בו ארבעה. משנה זין, טפח על טפח
על רום טפח מרובה, מביא את הטומאה, וחוצץ בפני הטומאה, כיצד ביב שהוא כמור תחת הבית, ויש בו פותח טפח, ויש ביציאתו פותח טפח, טומאה בתוכו, הבית טהור, טומאה בבית, מה שבתוכו טהור, שדרך הטומאה לצאת, ואין דרכה להיכנס, יש בו פותח טפח, ואין ביציאתו פותח טפח, הטומאה בתוכו, הבית טמא, טומאה בבית, מה שבתוכו טהור, שדרך הטומאה לצאת, ואין דרכה להיכנס, אין בו פותח טפח, ואין ביציאתו פותח טפח, טומאה בתוכו, הבית טמא, טומאה בבית, מה שבתוכו טמא, אחד חור שחררו מים, או שרצים, או שאכלתו מלחת, וכן מרבך של אבנים, וכן סבר של קורות. רבי יהודה אומר, כל אוהל שאינו עשוי בידי אדם, אינו אוהל, הוא מודה בשקיפים ובסלעים. טפח על טפח על רום טפח, דף, שהוא רחב טפח על טפח, וגבוה מן הארץ טפח, ומאהיל על כזית מן המת ועל הכלים, מביא את הטומאה על הכלים. מרובע שאם היה רוחבו פחות מטפח, אף על פי שהיה אורכו שני טפחים, לא אמרינן שים מה שיתר על אורכו ברוחבו ורבעו. לאחי שנינו מרובע שצריך שיהיה ברוחבו טפח ובאורכו טפח. כיצד, כלומר כיצד חוצץ בפני הטומאה, ביב שהוא כמור, חפירה בקרקע ומקורה, היינו כמור, ושם יורדים שופחים שבבית, ומשם יוצאים לרשות הרבים, יש בו פותח טפח, דהיינו טפח על טפח, ברום טפח בביב עצמו, וביציאתו, בפתח הביב שממנו יוצאים המים לרשות הרבים. טומאה בתוכו, כזית מן המת בתוך הביב, שכזית מן המת פתחו בטפח. הבית טהור, שהטומאה יוצאה דרך פתח הביב, היוצא לרשות הרבים, ואנו ששנים חוצץ בפני הטומאה. טומאה בבית, מה שבתוך הבית טהור, שאין דרך הטומאה להכניסה דרך פתח הביב, שדרך הטומאה להוציאה דרך פתח הבית ולא להכניסה לביב. ואין ביציאתו פותח טפח טומאה בתוכו הבית טמא, שטומאה עולה מן הביב לבית, כיוון שאין לה דרך לצאת דרך פתח הביב היוצא לרשות הרבים, שכל פחות מטפח אין הטומאה יוצאה. אין בו פותח טפח ואין ביציאתו פותח טפח, לחינם נקט. ואין ביציאתו פותח טפח, שכיוון שאין בו פותח טפח, על יציאתו לא חיישינן, שכאילו אין שם חלל כלל שדמי, והרי הביב נחשב כקרקע הבית, ברוך חכמים כל אשר באוהל יטמע, לרבות קרקעיתו של בית כמוהו עד התהום. אחד חור שחררו מים, היי פותח טפח שמביא את הטומאה. לא שנה אם נעשה החור הזה על ידי מים או שנקבו שרצים, או שאכלתו מלחת, לשון ארץ מלאכה, כמין אפר לבן דומה למלח, הוא מתעכל ונופל ונעשה חור מאליו. מרבך של אבנים, אבנים גדולות ארוכות וסדורות זו על זו, ופעמים שאחת סדורה על גבי שתיים, והתחתונות מפורדות זו מזו, ויש שם אוהל טפח. מואר של קורות, קורות ארוכות זו על זו ועומדות לבניין, ופעמים שיש ביניהן אוהל טפח, כל אוהל שאינו עשוי בידי אדם אינו אוהל, שיעליף אוהל, אוהל ממשכן, מה להלן בידי אדם, אף כאן
בידי אדם. משקיפים תרגום סעיפי הסלעים, שקיפי חפיה, ובמלאים בנקיקי הסלעים, ושקיפי ונקיקי הסלעים אחד הן, אלא שזה נעשה על ידי מטר, וזה נעשה מאליו, ואפריליו שלא נעשו בידי אדם, מודה בהם רבי יהודה, דלא יליב גזרה שווה, שאוהל אוהל ממשכן, אלא לפותח תפח בלבד, אבל ביותר מתפח, כגון מלוא אגרוף, אמרינן בסוכה פרק הישן, שמודה רבי יהודה, שאפילו נעשה מאליו, מביא את הטומאה, וכן בשקיפין ובסלעין. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.